יום בחיי אבי של הסבב! קיבוצניק. זכר, שם רדק, הולך לרפת. גוזר את החולצה, שיהיה יותר נוח. קפה של שרים! כפול אני מרגיש בבית. אחד האנשים. בחור הזה היה. בן שרי, ההומו, לך לך הביתה, שים על עצמך משהו. נראה אפשר עוד דפס להם ככה? פסיכופת. נקבה. תכין קפה בקבינה. אחר של קפה. דופק רוורס עם עגלה. קרב אוכל. סמר, עשי לי 8 מן בשר ואל תשכחי לשים את הטריקות מתחת לקוסקוס. ילד טוב. זכר, משתין. קומבינטור מנדה! קיבוץ אני הולך יחף! במיוחד בקיץ שהכביש קר! עזריה אולפניסטיות. שנביא דגן. נגמר במובר. הולך לפגוש את ג'וני מהנוי, שהוא גם זכר, גם יודע לרתך, וגם נהג פעם על 46. איזה חמוד! זכר! זכרסקי! חביב, עשה את אחותי. עושה קרב מינים זכריות עם ג'וני מהנוי. קומביין. סלף. 3/4 צול. גטו. קדש. פלחה. חדר אוכל. גיל רביב. מודד קנקנים עם ג'וני מהנוי. זכר של קפה. הגנתי פיתות של זאבים לקיבוץ. קבענו בדגן. מחכה לקיבוץ שיבואו. גברת, תזכרי להפוך טוב טוב את הפיתה שיצא חרוך ארוך. אחר כך מוסיפים את השוקולד. דן. הבריכה שלנו הבריכה. לפעמים כשאני שיכור, אני פורץ לגן רימון וגונב פופיז. דופק רוורס עם עגלה. למה אני לא? גיא אסור! למה אני ילדה? הבריכה שלנו הבריכה, איזה כיף לצלול לתוכה, ומי שלא בא לו לצפות, יושב על הדשא ורואה חתיכות. הבריכה שלנו הבריכה, בארמון המדבר היא כמו נסיכה, ומי שלא רוצה להירטב את גופה בעיר שוזפת היטב. הבריכה שלנו הבריכה, בקיץ החם שווה יגיחה, ומי שלא רוצה להשמין ישחה אורחים, שמאל ימין שמאל ימין. הבריכה שלנו הבריכה, התרופה המושלמת להחזרת שלוותך, ומי שלא רוצה להגיע יישאר לו בבית. השאיר חותם בקיבוץ.